ועז דף חוב ד', אשור מתחיל בעזרת השם, במשנה שבסוף הדף הקודם. במשנה הקודמת למדנו שתי נשים שנשבו, אז כל אחת מידע על עצמה שאיתו היא לא נאמנת, אבל אם כל אחת מידע על חברתה, היא נאמנת כידך עוד מספיק. מביאה המשנה דין דומה, וכן שני אנושים שהגיעו, לא מכירים אותם, האם כויאנים, לא כויאנים. זהו עם הכוין עני, וזהו עם הכוין עני. אין נאמונים, ואי אפשר להכיל אותם בתרומה. אבל בזמן שאם יהיה זה זה, הרי אלו לא נאמונים. כל אחד אומר אני כהן וחברי כהן, הוא נאמן על חברו, הידך עוד מספיק, הידך עוד נאמון בייסורים. רבי יהודה אומר, אין מעלין לכהונה על פי הידך עוד. זאת אומרת, לא רק באופן שמשנתנו שיש חשש לגוימלין, זאת אומרת, הוא מעיד עליו כדי שהוא יעיד עליו, יש כאן חשש של שקר ודאי שלא נאמונים, אלא גם סתם הידך עוד לא נאמן, צריך שתי עדים כדי להאכיל לה בטרומה, נראה בגימור למה. כך אומר רבי יהודה, עומר רב אלוזו, לא אין מושאי. לא נאמן אידך חוד, במוקם שיש או עררין. במוקם שיצא עליו, אף שאין פסול, לא מספיק אידך עוד לומר שהוא לא פסול או כהן כשר. אה, במוקם מה לנקרונה על פי אידך עוד. אז כמו שרעש מבאר על פי הגימור אל אלון, גם תנקאמה מודה שהאידך עוד נאמן רק במוקם שאינו עררין. מה הוויכוח ברבלוזו לא תנקאמה? כשרבלוזו לא בא ואומר, מה לנקרונה על פי אידך עוד רק במוקם שאידך עוד שאין חשש גויימלין. מה שאין כן באופן שאת הנ לא אבנשים גמלי אלוהים אבנשים רבשים בן הסגן, מה לנקון על פי ידך ודא גמור תבער במה הוא חולק על רבי לאוזו ואלתנקאמי. אומרת הגמורי, למעשה בפרקנו למדנו ארבע אופנים של הפה שעושר הפה שאי תרשם נאמן. כל הנה למה כל צריך לפרט את כל הארבע אופנים, לא מולי. אומרת הגמורי צריכה, די תון את האופן הראשון במשנה הראשונה של הפרק, שמוידא רבי ישוע, שאם אדם בא ואומר לחברו, דן לך, שדה זה שאני מוחזק בה, הייתה של אביך, אלא קניתי הפה שעושה הפה שהיית אומר שם משום דאי כדרורי המוינים יש לו הפסד ממון, בזה שהוא אומר שזה של, של אביו. אז אנחנו אומרים ודאי, שבגלל שהוא פתח ואמר שלו וי חויסו אז הוא לכתחילה רצה לסיים ולומר שבאמת קניתם ממנו, לא שאחר כך הוא מוסיף זאת. ולכן הוא נאמן. אבו לידים, אופן השני שלמד בפרק, עידים שבאים להעיד על כסב יודון, כסב יודינו זה בשטר אבו לנוסים מוינו, קטנים מוינו ולכן השטר פסול. דלקת דרור דממוני, אין להם יפסד ממון, אין אלוהי. אז אולי נחשוש ונאמר שהם באו והעידו, קצת ידינו זה, הם העידו באמת קצת ידינו זה, לא התכוונו לסיים את הסיום שלהם. אחר כך הם נמלחו לסיים, אבו לנוסים היינו, ואולי לא נאמר הפה שעושה פה שאיתו, לא נאמין להם את החלק השני. לכן צריך לשנות גם את זה. ואיתו נרקת משתה של איידים, היית אומר משום דלעלמי. הרי זה לא מועיל להם אשר מוסיפים ואומרים, אבו לנוסים היינו, זה מועיל לאחרים אז אנחנו אומרים, אם הם לא היו מתכוונים לכתחילה, הם לא היו משקרים. אלא מה לכתחילה, הם התכוונו לסיים זאת. אבו לי הוא, ולנפשי, באופן שהוא מעיד על עצמו, שהוא מפסיד מזה. אז אולי ייתכן באמת, אין אלוהים. כשהוא בא ואמר שלא הביא חויסו, הוא התכוון לסיים בזה שלא הביא אחר כך הוא תפס את עצמו ואמר, רגע, אני מפסיד פה את השדה. אז הוא הלך וסיים, אבל כנסים ממנו, אז אולי לא נאמר הפשע או שר הפשע לכן שנינו גם את זה. פי מן הנה הנתרתם משום דמומיינס, במומיינס אומרים בפשע עשר. אבו מה ששנינו להלום במשנה, איש אס איש. נשאל שבאה במידה איש אס איש או איסי אבל נתגרשתי, דאיסורי, אם אי אלוהיש לא אומרים בפשע עשר פשע עתו, לכן שנינו גם את זה. נשבי סיוט תאירו אני לא מולי. כבר למדנו הכל, איסורי מומיינס. אומרת הגמור משום דקוביילה, מיסניה. את הסיום של זה. לכן דרך אגב פתחו עם זה, שמה שנינו שמה, נשבי סוטוירא אני נאמנס, אבל הם הגיעו איידים שנשבסו, היא לא נאמנת שוב לומר טוירא אני. בעזה סיימה המשנה, שאם היא אמרה נשבי סוטוירא וניסייס, כמו שאמרת דיברנו, תראו אני נושא, שניסס בו איידים שהיא נשבס, הרי זה לא יתצא. לכן פתחו עם זה נשבי סוטוירא אני כדי לסיים את הסיומת הזאת. אומרת הגיבור, און ניכל אמן דמאסנו לאסייפה למדנו בהדף הקודם, אך לא ייכנס, על מה עולה הסיום הזה של אז אם זה עולה רק על הסעיפה של שבויו, לכן היו צריכים לשנות את הנשבי סיוטוירוני. אלה למאן דמאסנו להריישה, שזה עולה על איש אסיש, וכל שכן על שבויו, מה יקלע למימה? אז מיותר לגמרי לשנות את כל העניין של נשבי סיוטוירו. שהמישתה תשנה רק איש אסיש או איסי מסגרשתי, ועל זה תסיים את הסיום. ואם איש הניסס בו איידי, אם הרי זה לא יתאיץ, ונדע מעצמנו שהוא עדין שבויו. עונה הגימור, לפי זה צריך לומר שמה שנקטו נשבי סיוטוירו משום דקבל למצנה שתי נושים שנישבו, שעל עצמם לא נאמנות, וכל אחת החברתה היא כן נאמנת. לכן הקדימו ופתחו את המשנה שנישבי סוטוירני. ושתי נושים שנישבו לא מולי, מה עוד את אתם מעיני חוש לגוימלין, כל אחת מעידה על חברתה ויש הסכם ביניהם והן משקרות, קומה שמה שלא חוששים לגוימלין. משנתנו וכן שני הנושים לא מולי. אומר תיסוס את עצם העניין שאדם לא נאמן על עצמו, לומר שהוא כהן, זה לא חידוש, זה פשוט. אז למה צריך את כל המישנה שהוא נאמן לחברו? זה כבר למדנו מהמישנה לגבי שבויו. עונה הגימור של קרבו אלה מישנה פלוגתא דרב יהודה ורבונון, באמת האם נאמן על חברו? כמו שעוד מעט נראה מה המחלוקס. מביא הגימורם רייסט עונה הרבונון. אדם שבא ומעיד אני כויין וחברי כויין. נמון להאכיל בתרומה. בטרומה. ואינוי נמון להשיאו אישו עד שהוא גימל. שניים מעידים על זה ושניים מעידים על זה. דהיינו אומר רש"י אין אינם מה השיא אישו מיוחסס, למה? מיילי ביוחסין. אז בפשטס כך לומדים רוב הראשונים ברש"י, שחוששים שהוא פסול לקהל, ואי אפשר לשדך אותו עם אישה מיוחסת, שם אונוסין, שם אומם זו, ולפי זה לאו דווקא שאומר כהן אני, הוא הדין שאומר ישראל כושר אני. אבל הראשונים חולקים על רש"י, כי הרי למדנו בגימור הקידושי מפורש, שכל המשפחות בחזקה עושים. ובאמת התויססרית מודפס כאן בצד, הוא מפרש נראה אחרת בדברי רש"י, שה שאין שאיננו מלאסי אישו מיוחסס, חוששים שהוא חולול, וממילא, אז eh, מיילא עוסא מיוחסין לקוייב. אבל שוב מקשה התוייססריד, גם אם הוא חולול, אז לכל אישה מותר להתחתן איתו. אומר התוייססריד, הכוונה היא, ש... שאין שאיננו מלאסי אישו מיוחסס, באופן שהוא יישא אישה, אז חוששים שהוא חולול, ועל מנתו, וכן ביתו, תהיה סופק חלולו ותהיה אסור לקוייב. כך אומר תנקאמי. רבי יהודה אומר, אף אינו עינמו להכיר לבית רומה, עד שיהיו שלושו, שניים מידים הזה זה ושניים מידים הזה. זאת אומרת שהגיעו כאן שלושה אנשים, ושניים מידים הזה וכל שניים מידים על אחר, אז אפילו שיש כאן חשש גוימלין, בשניים אין חשש גוימלין. אבל באחד הבינה כעת הגימורי, שרבי יהודה בא לחלוק, כיוון שיש חשש גוימלין, הוא מעיד עליו, כדי שהוא יעיד עליו. אומרת הגמורה לממרה מה אני רואה כאן, ורב יהודה חייש לגוימלין, ורבונו לא חייש לגוימלין. ואייפכה שמינ הכלל הוא שחז"ל גזרו על דמאי, דהיינו המורת שמוכרת פירס, הם בחשש שהוא לא איסר אותם. גם אם הוא מעיד ואומר שהוא איסר אותם, הוא לא נאמן. החמורים שנכנסו לעיר, אלה שמובילים חמורים עם תבוע על זה, נכנסו לעיר. ועומר איך עוד מהם? דעו לכם, קודם כל שלי חודש ושל חבר יושם, שהפירות של חבר שלי יותר משובחות. זה תבוע שכבר התייפשה, יותר משובחת, שלי זה עוד חדש, עוד לך. עוד הוא מוסיף ואומר, שלי אינו מתוק, עדיין לא יסררת את פירותיי. ושחברי מתוקות, הם מאוסרים, אינו נמון. אומר רש"י, הואיל והמאורץ הוא, ואינוי נמון על המייסון, אף על פי שמעיד על שלו שאינו מתוקן. אומר שלי לא מאוסר, ועוד שמוסיף עם זו דברים אחרים לשבח את של חברו, שלי חדש, שחברי ישן. אז אפילו אם נאמר שידך עוד המאורץ נאמן לידע של חברו, שזה מרוסר אפילו השאלה שלו הוא לא נאמן, אבל כאן אינו נאמון לעזיקא שחבר בחזקס מתוקון, שאנחנו חוששים שאינו נאנלו מערימין. אה, מוי ראטו כאן, אני מוקר מעריך, הם מסתובבים בין הערים, יש ביניהם הסכם. בעיר זו אתה תשבח את שלי, ותאמר שזה מרוסר, בעיר השנייה אני אחזיר לך. כך סובר את הנקמה. רבי יהודה אימן נאמן. אז שלו הוא לא נאמן, אז שחברו הוא נאמן לומר שזה מרוסר. אז רואים בדיוק להפך שרבי יהודה הוא לא חוי שיש לגוי רומר אבא דברא ומרא באמת צריך להחליף את השמות בברייס הקודמת מוכלפס אשיטי. רבי יהודה הוא הסובר שלא יחששין לגוימלין, ורחובים חוששים לגוימלין. אבא יאמר לא ילום לא יטפוך. באמת, בעיין לו את לא רומי, אז רבי יהודה הוא חושש לגוימלין, ולכן הוא אומר שלא נאמן עד שיהיו שניים, ושניים לא חוששים לגוימלין, ורחובים לא חוששים לגוימלין. מה שאלת אם כך, למה במשתה בדמאי, רבי יהודה מקל? בדמאי כאילו, למה? כי רוי בה מאורץ מאסרינין. וכל החומר של דמאי זה רק חומר מדרבנון, לכן הקילו ולא חששו לגמלים. אומר רובד, דרבי יהודה דרבי יהודה קשי? דרבי יהודה דרבי יהודה אלוהי גם בדס חכום יש סטירה, אתה תרצה רק את הסטירה בדברי רבי יהודה. בדברי חכום עדיין ישאר הסטירה. שלעניין להכילו את תרום רבי לא חוששים לגמלין? לעניין דמאי רבי יהודה דרבי יהודה אלוהי קאשי כ באמת רבי יהודה חושש לגוימלין, ורק כאן בדמאי אי קילו. דראבונו דראבונו דריקה אשי, כדא עומא רבי חום בברוק ו, בשקלי ומנוסה ביודוי. הוא תראה זאת על עניין אחר כמו שגמור רמת אבי. או חנאם כאן מדובר גם בשקלי ומנוסה ביודוי. אומר רש"י, החמור הזה המביא תבואה למכור, היה נושא בידו כלי היכר של מכירה. רואים שהוא בא למכור פה את התבואה שלו. למשל, יש לו את המחק שמוחקים בעמידה. אז הוא ודאי רוצה למכור. הוא בא ואומר, לא, שלי לא טוב ושלי לא מאוסר. אז ברור, למה הוא אומר זאת? כדי שבמקום אחר חברו יחזיר לו. הוא רוצה שנאמין לו, אז הוא אומר, שלי לא טוב ושלי לא מאוסר, שחברי טוב וחברי מאוסר. בעיקר בעיר אחרת, חברו יעיד להפך, אבל באמת שניהם לא ייסרו לא את פירותיהם. ולכן חוששים לגויינים. מה שאין כן בעניין של, זה אומר כהן אני וזה חברי כהן, והשני גם מעיד שחברו כהן, אז כן, אין כאן רווח מיידי. פה יש רווח מיידי, הוא רוצה למכור, בעיר אחרת הוא יעיד עליו, אין כאן רווח מיידי, אז לא חוששים לגוימלים. ואיך היית מן רב חיין ברוק, ושהוא אמר את החילוק הזה, שכלום לא עושה יודעים. העניין אחר לגמרי, העוד אתנן, הקאדור, זה שמוכר גדרות, והוא חובר, דהיינו, שהוא מקפיד על תום ותהרי. שהניע גדרו ייסעו בצד, ויורד לשתות, לשתות מים על היוור. הוא חוזר, יש חשש שמא נגעו, המאורץ, שהם, שהם מטעמים, כל מה שהם נוגעים. אולי הם נגעו בגדרות? הפנימיוס, השורה הפנימית טוירוס, והחיצויינוס טמיוס. ואותני אבראיסי הרי אלו ואלו טמיוס. או רבי חומר ו, ושקלי ומינוסו ביודוי. אבראיסי הזו מדברת, כשיש לו קנה אמנות שרוצה למכור את הגדרות. ברגע שהוא רוצה למכור את הגדרות, אז כשהוא יורד לשתות, אז בינתיים כולם ממשמשים לראות מה לקנות ממנו. שיד הכל משמש ולכן כולן טמאות, או ברוק כלום אז זה לא, עומד למחירה, אז אף אחד לא נוגע בזה. ולא דנא פנימי אוסטאוירא איזה חיצון אוסטמי אוסטאיכם אשכחה סלומי מונף אשך. אם הוא עומד למכור זה הכל טעה ולא עומד למכור זה הכל טעור באיזה אופן מדובר במשנה? דסמיך אל רשוס אורבים הוא העמיד את הגדרות סמוך לרשוס אורבים דהיינו איפה שכולם הולכים ומשום חיפוף אל רשוס אורבים. אומר רש"י יש הרי בתים בצידי רשוס אורבים כדי שאלה שעוברים עם העגלות שלהם לא יתחפפו בכתלים ויזיקו להם אז עושים כאלה יתדות או אבנים כדי להרחיק את הצ מהקטנים. מה, מה, מה עכשיו הוא הלך והוסיף כאן עוד דבר, הוא, הוא, שם, הוא שם שם את הגדרות ליד זה. ואז הוא צמצם עוד יותר את המקום של ההילוך לרבים. אז מה, אז האנשים מת, מתחככים גם בגדרות. אז הגדרות הפנימיות, אף אחד לא נוגע בהם. אבל החיצונות שהם ליד המקום שאנשים הולכים, אז חושבים שאנשים הלכו ממש ליד הגדרות, ואז הבגדים שלהם הם... עוברים ונכנסים לתוך אוויר הגדרות, כלי חרס מטעם מהאווירון ויש כאן המאורץ שהם עוברים, והמאורץ הבגדים שלו טמאים, לכן הפחיציוניויס טמאויס. הקופונים כאן רואים את המושג של כלי יומינוסו ביודאים. ויבייסיימה, לא כמו שנחת, כביכול המחלוקס, האם מעלין לתרום על פי הידך עוד, מחכם לרבי יהודה, האם חוי שישין לגוימלין או לא. הם לא נחלקו בזה. לכול העלמי אין חוי שישין לגוימלין. הרב יהודה ודאי סובר שחושים לגומלין, ומה שחושים סוברים שחושים לגומלין בדמאי, זה רע קשן כמו שאמרנו מקודם, כי מדובר שכלום מנוסה ביודוי. מה הם כן החלקו? הם החלקו באופן עקרוני. האם על פי הידך עוד אפשר לעלות לטרומה? ראה שמתבמשת ופרש הפייבויסאים הזה. ומה שואל השם אחלוי כס? רבי יהודה ורבותו במעלים מתרומה ליוחסין כל מפליגיה. האם כשאדם רואה שמאכילין טרומה לעוד לא מרחסקס שהוא כהן, יכול לבוא ולהעיד עליו בכל מקום שהוא רב יהודה סובר שיכול להעיד, ולכן, כיוון שליוחס אנחנו מצריכים שתי עדים, אז גם לתרומת צריך שתי עדים. כי אם תעלו אותו על פי עד אחד, בסוף זה יגע גם ליוחסים. כי יעידו שהוא אוכל תרומת ככוהן, העלו אותו ליוחסים. מה שאין ככוהן סוברים אין מעל מתרומה ליוחסים, לכן אפשר להכיל אותו תרום על פי עד אחד, רק ליוחסים צריך שתי עדים, משום מה על ידי יוחסים. מסתפק את הגמורי בוילו. מהו להלויס מישתוריס ליוחסים? כשכתוב בשטר שהוא כוהן, האם אפשר להעלות אותו ליוחס אי <אח> לבי דכסיב בי אני פלואין קוין חוסמתי עיד מאן קומאס דלויה ומעיד על עצמו. הוודאי שיש לה עוד על פי זה. לא הצריך הספק הוא דכסיב בי אני פלואין קוין להוביל סימונה מפלואיני. וחסימו סעדה, מה הספק? המונה שבשטר קומוסעדה, העדים לא באים להעיד על כל פרטי השטר אם אכן הוא קוין. מה שמעניין אותם, מה שתפקידם זה לברר שבאמת ההלוואה שכתובה כאן התקיימה. ולכן אי אפשר להוכיח שיש כאן עדות שהוא קוין. אוי דין מה? כולם עש ילמדו מדבריהם על כל מה שכתוב כאן, הם כן מדקדקים. ואם הוא כותב על עצמו כהן, אז בלוחות מי מפני שם דברים שבאמת כהן, אז אפשר לעלות בביאה גמור המחלוקס רב אונן הרב חד נחלקו חדמה מעלין וחדמה אי מאלין. עוד ספק יבוילו, מהו להעלות עצמי נשיאוס כפיים ליוחסין? רואים שהוא נושא כפיים? האם אפשר להעלות אותו ליוחסין להוכיח שהוא כהן כשר או לא? תיבויל למאן דומה מעלין מתרומה ליוחסין? ותיבויל למאן דומה אין מאלין שבאנו בקוד תיבוא אלמא דומה מעלין, אנא מילא טרומה, דא רבואין מיסי, זר שאוכל טרומה חי מיסי ודשמיים, זה מאוד חמור, אם הוא לא היה כהן, לא היה אוכל. אבל נסיוס כפיים דאיסור אסה, כתוב בתרא, כוי וורכו איז בני ישראל, אתם תבורכו, וישראל אם לא, זור אם לא, אז רק, למה בוא בכלל אסה זה אסה, אז זה לא כזה חמור, אז אולי באמת הוא לא כהן, לא, לא, אוי דילמל לא ישנה, כשם שמטרומה מעלין, כך מי נסיוס כפיים מעלין. מצד שני, תיבוא אלמא דומה אז אין הוכחה מכך שהוא כהן קשהו. אבל ניסוס כפיים בפרסי או עשיתו בבית הכנסת, אי לאו כהן הוא כל לילה ומחצי פניך נפשי, אז כן אפשר לעלות, אוי דילמי לא ישנה, אי אפשר לעלות. בביאי הגמור שנחלקו בזה רב חיס דבר אבינה. חד אמר מה לי מניסוס כפיים ליורסין, וחד אמר אין מה לי. אומה ליה רב נחמן בר יצחוק לרובע. מהו להלוס מניסוס כפיים ליורסין? אומה ליה ענה לרובה, פלוג תל רב חיסדה ורבי אבינה. שאלות רב נחמן בר יצחוק שאימנה ניתן להוכיח שאין מעלים. לטעני רבי גדוי גדולו לא חזוקה. חזוקה יש לה כוח גדול, בזנו יכולים להציע דבר מידי חזקתו. היכן רואים זאת שנאמר, בשעה שבני ישראל עלו מהגוי לו בימי עזרא, ימי ביישי נין, אז בדקו את הייחוס שלהם, כתוב שם כך, מבני הכויאנים, בני חובייה, בני הקויץ, בני ברזילי. למה לא קוראים להם בני ברזילי? אשר לא אביהם ויבנו איז ברזילי הגילוד אישו ויקור על שמום. אלה ביקשו כ מביא רש"י, ששם בגוי לו הם התחתנו עם גויות. וממילא אם האימא גויה, אז הבן הוא חולול. הרשש מקשה על רש"י, הוא רק חולול, הוא גוי. הקופונים, אז ביקשו להם את כתב יחוסם, ולא ינמצאו, ויגועל מן הכהונה, אז הם נפסלו מן הכהונה. והיוא אומר הטרשו סולם, הכוונה לנחמיה. אז שלא יאכלו מקודש הקודשים, לא יאכלו בקודשים, עד המועד כהן להורים ולסומים. דנה, במילים אחרות, עד שמשיח יבוא. כי בבית שני לא היה בטוב לשאול אות משמיים לשאול כנגד אורים ותורמים הם יענו, האם כהנים או לא? עד שמשיח יבוא אז לא תאכלו מקודש מקודשים. מקודש. אז אומר רבי איסי, הוא הדגיש מקודש הקודשים. אומר להם הרי אתם בחזקסכם. אתם ישרים בחזקסכם כמו עד עכשיו. במה הם אמרו איכלים בגוילו בקודש הגבול. בבובל אין קודשים שמזבח, יש קודש הגבול. גבול הכוונה שאוכלים את זה בכל מקום. תרומה נוהגת בין הרבונו בבובל, שם אכלתם תורמה, אף כאן תמשיכו לאכול תרמה בקודש הגבול. כך למדנו בברייסי, טוען עכשיו רובל, ואיסל כדאי תוך מעלים מנשיאוס כפיים ליוחסין. ענקין דפרסי יודאיו, אם נשאיר אותם בחזקתם, מה שהם עשו בבובל, אז גם כאן נשאיר להם את נשיאוס הכפיים. אוסל לאסוקינו, יבואו לעלות אותם ליוחסין. אז מה עולה לבית הקולוסם שפסלו אותם מאכילת קודשים? למעשה הראשונים מגשים, למה רובל לא הוכיח יותר מכך? אם מעלים מנשיאוס כפיים ליוחסין, למה לא העלו אותם על פי זה שהם נשאו כפיים בבובל? אומרים הראשון אם זו לא קושייה, כיוון שנמצא פסול שאין להם כתב הייחוס, אז אי אפשר לעלות, בדרך כלל כן אפשר לעלות, כאן אי אפשר לעלות. אבל הקושייה היא, שאם נתיר להם לשאת לס... כפיים, בסוף זה יגיע ליוחסין. אלו מאי מוכח מכאן שלא ימעלים מסוס כפיים ליוחסין. נוחה הגימור זה לא ראיה. שי נוח אדריה חזקאיו. כיוון שכולם רואים שכל הקוריאנים אוכלים קוד שבזבח, והם לא אוכלים, יש כאן היכר גדול שיש בהם פסול, אז לא יבואו לא יבוא לעלות אותם על פי זה שהם נושא אבל בשער בני אודום, למשל בזמננו שכל הכויאנים אין להם קודש ומזמח לאכול, אז מי שנושא כפיים כן מעלים אותו ליוחסים. די לא יטיימו חיים, לא תאמר שאפשר לסמוך על ריח חזקאיו, למען דום אמר לי מתרומה ליוחסים. אז איך הוא התיר להם לאכול תרומה? כי מדחלה ותרומה עושה לעסוקינו? סוכינו. אלו למה שמנה ריח חזקאיו. אומרת הגימורי ולומי גדוי לא חזקא. אם אתה אומר, באמת אומר שאין שום סיבה לא להתיר להם לאכול תרומה, כי לא יאכלה צבקה שום את הכל, אז מה זה ג איפה רואים כאן שהיה איזה מקום לאסור להם תרומה, אבל גדול לא חזוקה אי אפשר לאסור. אומרת הגימור, יש כאן גם עניין שהתירו להם יותר. מי קורא בחוץ לארץ, אוכל בתרומה דרבנו. כי כל התרומה שם זה רק מדרבנו, מדוי רייסא, תרומה נוהגת רק בארץ ישראל, זה מצווה תלויה בארץ. אשת שהוא מתיר להם לאכול כאן תרומה, אוכל בתרומה דו רייסא. איך הוא התיר להם? כי גדול לא חזוקה. אבל לא חששו שיבואו לעלות אותם ליורסין, כי ריח חזקאיו. ואיבו יסיימה באמת, ייתכן ומוכח מכאן שלא ימעל אם יצאו את הסקפיים אם כך, איך לא חששו להתיר להם תרומה? אשתנאמי בתרומה דה רבונן אוכל. המשיכו לאכול רק בתרומה דה רבונן, כמו שם אכלו בתרומה דה רבונן, כך גם בארצי ישראל. מה הכוונה תרומה דה רבונן בבארצי ישראל אומר רש"י? תרומה ספיירו יסו אילון וירק, מדוי רייסר רק דוגון תירוש ואיצו חבי מתרומה. מתרומה דוי רייסר יש דוגות תירוש ואיצו, לא יאכול. וכי מסכ ולא מה, גדוי לא חזוקה אם לא יתירו להם בכלל שום דבר יותר מאשר יתירו להם שם בבובל? דאף על גב שקמבוץ ישראל דאיקה להם מיגזם של טרומדי רייסה. שם בבובל לא היה טרומדי רייסה. אבל כאן להם רייסה אולי נגזור עליהם, לא יגזרין נקווה של גדוי לא חזוק. שאלה את הגמור בתרומדי רייסה רייס, לא אוכל ואוכסיבה שלו יאכל מקודש הקדושי. מקודש הקדושי לא אוכל בתרומדי רייסה אוכל. עונה הגמור אוכל ולא יבמדיה די יקרה קודשים? זקנה לקודש המזבח, היכן רואים? נכסיבו באס כהן כסיע לאיש זו, מתחתנת עם ישראל, אז היא נפסלת מלאכול טרומה וקודשים. אפילו שבעלה נפטר, היא חוזרת לבייס אוביו, אז היא בסומאס הקודשים לא יסויכל. בואו אמר, במור מן הקודשים חוזרת לבייס אוביו לאכול טרומה, אבל במור מן הקודשים חוזר ושוי כששלום מי שנאכל גם ננשם לעבדיהם של כהנים, לא יסויכל. הקפונים רואים שקודשים, הכוונה לקודש המזבח, גם בזה הם לא אכלו. הקופונים, מה שהם אכלו, זה רק בתרומה דה רבונון, מטרומה דוירייס הם לא אכלו, וגם בקודש ומזבח הם לא אכלו, ולכן לא היה חשש שיעלו אותם גם ליורסים. עד כאן דף חוב דלת.